טוב, אז יש לנו פה את אופיר ועידן מטוקולה. אכן טוקולה. טוקולה. זה מילאל או מילרע? מה זה מילאל או מילרע? אין לך מושג. המילה הראשונה שאמרת שהייתי קטן, ככה זה... אה, זה המילה הראשונה שאמרת? ככה זה נהיה. הנה, אלגוריתם איך למצוא שם לחברה. בנינו סביב, זה סס על אלגוריתם, זה בסדר. יפה, זה קראוד סורס נקרא. אז מה זה טוקולה? טוקולה עושה פיתחה מתודה שמאפשרת ללמוד את תהליך ההתפתחות של ילדים דרך משחקי מחשב. ומה שאנחנו עושים, אנחנו מציעים להורים לגשת למרכז מידע שמציג להם המון המון מידע והמון דוחות על הילדים שלהם. דוחות שמציגים מידע ביחס לילדים עצמם, לשיפור שלהם, ביחס לילדים באותה קבוצת גיל, על סקילס מאוד מעניינים כמו קונספטואל, אני כבר קופץ מהעברית לאנגלית. אוי, זה בסדר, אתה יכול להגיד. סקילס כמו קונספטואל נולדג', ממורי, אנזי קורדיניישן, אם יש כישרון יוצא דופן במוזיקה. ובעצם מה שאנחנו נותנים להורים בסוף זה המון המון מידע שאומר להם, הילד שלכם מאוד טוב בזה ופחות טוב בזה, כדאי שתעבדו איתו על הדבר הזה כדי שהוא ימשיך להתקדם, ועל הדבר שהוא פחות טוב כדי שהוא יגיע לממוצע. אנחנו כחלק מכל המערכת הזאת פיתחנו פלטפורמה שמאפשרת לספקי תוכן לקחת את המתודה שלנו ולשים אותה בצורה מאוד פשוטה כחלק מהמשחקים שלהם, ככה שאם אתה מביא לי משחק היום, מחר הוא חוזר אליך עם המתודה בפני. ומה שאנחנו מציעים בסוף זה איזושהי חבילה כוללת שאותה אנחנו רוצים להציע לפורטלים גדולים בארצות הברית ובסין, שמה שהם מכילים זה המון המון משחקים לילדים, משחקים קיימים ולא משחקים שפותחו במיוחד עבור טוקולה. כלומר, הילד נשאר באותה סביבת עבודה שלו, אנחנו לא משנים לו שום דבר, ולהורים את אותו מרכז מידע. מי יושב ומנתח את אותם משחקים חדשים, להתאים אותם למתודות שלכם? מי שיושב ומנתח זה אנחנו, אנחנו נותנים כלים למפתח כדי, מה שנקרא, להתחיל את העבודה, אבל אנחנו ממשיכים אותה. מה זה, מין סוג של API? סוג של API. הניתוח אצלנו נעשה על בסיס אותה מתודה, מחקרים, עובדים איתנו פסיכולוגים, אנשי אקדמיה, שמכירים את העולם הזה טוב מאוד ועוזרים לנו לפתח את המתודה ואת האלגוריתמים, להגדיל אותו. ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו מביאים לעולם הזה מודל עסקי חדש, מעבר למחירה של משחקים כמו היום, העולם הפיראטי שהם סובלים ממנו לא מעט, הסטודיו, פרסום. אנחנו באים ואומרים, ההורים ייכנסו כל חודש למרכז מידע, יראו דוחות על הילדים, ישלמו דמי מנוי חודשיים, ואנחנו נעשה חלוקת רווחים בין כל הגופים הרלוונטיים. אז זה המודל, סאבסקריפשן להורים. חיים, אתה רוצה להראות לנו משהו? יש לנו פה דמו שמציג בעצם משחק, מה שנעשה פה, נגדיר את ירון. נוריד אותך לגיל 3.5, אני לא בטוח שהיה פחות כיף אז. אני לא הרבה יותר מזה גם ברמת משקלה, זה לא משנה. מה שאתה רואה פה זה איזשהו משחק שפיתחנו כדי שישמש אותנו כמדריך למשתמשים ואיזשהו משהו ראשוני. המשחק הזה מתעסק בכל השמונה מדדים שאנחנו מודדים, כמו שאמרתי קודם, תפיסת מרחב וכדומה. למשל, אנחנו יכולים לבחור את השלב הזה של הדגים. קפטן טוקו, המותג העל שלנו, מבקש לבחור את הקבוצה הגדולה של הדגים. אני יכול כאן לצורך העניין לטעות, עכשיו אני יכול לטעות, והמשחק נמשך. בסופו של דבר, בסוף המשחק, בסוף החודש, על פי מה שההורה בוחר, הוא יכול להיכנס ולראות איזושהי דיאגרמה מאוד מאוד מעניינת שמציגה לו בעצם את החלוקה של אותן סקילס שהילד שיחק בהן. כלומר, היא אוספת את המידע מכל המשחקים ואומרת שמבין כל המשחקים שהילד שיחק והרכיבים שהיו בפנים, הילד השקיע לדוגמה 20% מהמשחקים התעסקו בחשיבה מתמטית. לפחות יכול... מבחינת הממורי זה בדיוק אני. זה, אתה אומר? מאוד נמוך. טוב, אם בחרת. מידע על כמה הוא שיחק עד עכשיו, מידע על הממוצע החודשי, הוא יכול לראות את הדוח הקודם שלו, ובעצם כאן אנחנו מציגים לו את הציונים של קבוצה של הקבוצה קבוצת גיל שלו, סליחה. מה שאנחנו יכולים לראות למשל, שפה
במתמטיקל and logical thinking, אתה יותר חזק מקבוצת הגיל הממוצע שלך. אתה יכול לראות פה מידע נוסף להורים, בדוח הזה, על רכיבים שהילד ידע או לא ידע. כלומר, האם הוא יודע מה זה צבע ירוק, ורוד וכחול, אבל הוא לא יודע מה זה צבע שחור לדוגמה. האם הוא יודע מה זה משולש, מלבן, אבל הוא לא יודע לצורך העניין מה זה עיגול. בעצם אנחנו נותנים להורים המון המון כלים כדי להגיד לכם, הילד, הכל בסדר עם הילד, תמשיכו לעזור לו להתקדם. אתם צריכים רגועים. לעבוד איתו על X, Y וזה, ובסוף אנחנו אומרים להורים, תהיו רגועים, זה הכי חשוב. או שלא. או שלא, אבל זה כבר סיפור אחר. אתם, מי השקיע בכם? סיימנו לפני חודשיים את הסיבוב הראשון שלנו, מה שנקרא ראונד A, משקיעים פרטיים, אמריקאים וישראלים. מה אתה יכול לספר לנו על הסיבוב? על הסיבוב? קרוב לחצי מיליון. עושה שקט לחברה לרוץ קדימה. כמה אנשים? כמה אנשים, בסך הכל אנחנו בחברה, אנחנו שלושה פאונדרים, השותף שלא נמצא כאן, חוץ מאופיר ממני שמו אלי פורט, הוא ממקימי אינטל בישראל, הוא מייצג אותנו כאן בסניף האמריקאי, והיום אנחנו כל הפעילות שלנו עושים באוטסורס, חלק מהתקופה כדי... כל הפיתוח אוטסורס? כל הפיתוח מי כרגע באוטסורס, חברת סרגטה, עושה עבודה טובה מאוד. וזהו, ממשיכים לרוץ קדימה, נהנים מכל רגע. גם הכנסנו פרסומת פה למטה, ואני אהיה אפילייט פה, על העניין הזה סרגטה. יפה. אוקיי, יפה. ורגע, איך אתם מסכמים פה את הטקראנץ'? היה שווה את זה? היה שווה את זה. הרגליים כואבות, מה שאומר שנהננו. קיבלתם הרבה טראקשן פה? קיבלנו המון טראקשן. לעשות בגוגל טוקולה כמה שעות אחרי, אפילו לא כמה שעות אחרי, בזמן. ולראות כבר שאנחנו בכותרות, עשה מבחינתנו את העבודה, יש גם פולו-אפים מכאן, גם עם קצת פורטלים, גם עם קרנות לשלבים מאוחרים יותר, ככה שמבחינתנו עשה את העבודה. היה שווה את זה. היה שווה. כל הכבוד, שיהיה לכם בהצלחה, חבר'ה. תודה רבה.